היי, בסרטון זה אנחנו נדבר על חשיבות העצירה במהלך היום ומתן תשומת לב לנשימה נכונה. אז חשוב לחבר את זה לאיזשהו רגע ביום שאנחנו רוצים להירגע, לעשות איזשהו איפוס. למשל, אפשר לעשות את זה לפני השינה, אפשר לעשות את זה אחרי שמתעוררים, אפשר לעשות את זה אולי אחרי ארוחת הצהריים שרוצים קצת להוריד את האוכל ולהירגע. אז כל מה שאנחנו עושים זה מוצאים לנו פינה שקטה בבית ומתנתקים רגע מהכל. אנחנו רוצים להתמקד בנשימה דרך האף בלבד, גם כניסה וגם הוצאה של אוויר, ולשם כך אנחנו נצמיד את הלשון שלנו לחך, אפשר גם לסגור את השפתיים, אפשר לעצום עיניים למי שמרגיש בנוח, ולמשך 2 דקות אנחנו נתמקד אך ורק בנשימה. אנחנו נצמיד את הלשון לחך, נסגור שפתיים, נשתדל לשמור על נשימות עמוקות, להתרכז בהן, להרגיש דברים טובים שנכנסים לנו לגוף, דברים פחות טובים שיוצאים, וליהנות מהרגע הזה.